ערב טוב, קהל קדוש, דימונה, עיר הקודש, עיר בירת הנגב. אני מקווה שבאר שבע לא יעלבו שאמרתי שדימונה היא בירת הנגב. לעניות דעתי היא יותר בכיוון הנגב פנימה. אז אני שמח ככה להגיע לפה בימים כאלה של אלול, ימים של חיזוק, ימים של לדרוש את הקדוש ברוך הוא באותו קרוב. ימים שאנחנו קוראים להם כולם ימי התשובה, בעזרת השם, כבר בשבוע הבא, ביום הזה אנחנו נהיה כבר בעשרת ימי תשובה, שזה ימים קדושים מאוד לעם ישראל, שהזוהר הקדוש יפליג בהם מאוד, שאם יש זמן טוב לחזור בתשובה, יפה תשובה כל השנה, אבל הימים האלה שהם ימי עשרת ימי תשובה, ובכלל הימים של אלול, כמו המאמר הידוע שהקדוש ברוך הוא המלך הוא בשדה, ואין זמן יותר גדול וקדוש לעם ישראל מלהראות לשם יתברך שאנחנו רוצים בקרבתו, רוצים להיות איתו ביחד בדרך השם, שאין דבר שהוא יותר גדול וענק לקדוש ברוך הוא מדרך השם. קהל קדוש, אני הבקשה של המזמינים שהגעתי לפה היום, שזה משפחת עטר היקרה, שאת כל השיעור הזה הם הקדישו לרפואת מרלן עטר ופיבי עטר וטלי עטר וכל המשפחה הזאת, משפחת עטר היקרה, ולרפואת יהושע בן שבת וכל בית עמו ישראל, ולהצלחת המארגן של כל הערב, שזה ירון עטר, וכמובן נאורי הצדיק, שככה הוא בא אליי ואמר לי, תקשיב הרב, אנחנו כל כך שמחים שיש פה שיעורי תורה, ותדע לך שהיום זה יום של ערב של כולו מלא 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 בתורה, ועשינו את כל המאמצים שכל הרבנים ככה יבואו לפה, וכמובן שאני הקטן שבכולם, ככה אחריי כמובן יהיו פה עוד כמה, אבל ככה בהתרגשות ממש על נושא שהכנו אותו פה היום, באמת שאולי זה לא יישמע להרבה אנשים הנושא הזה, אבל מי שלא חשוב לו הנושא הזה שידע שהוא קצת בבעיה, כי הנושא הזה הוא מדבר בעצם לכל בר ישראל. כל בר ישראל שהוא מחובר ליהדות, ואם עוד לא, הוא עוד לא מחובר ליהדות, אז שהוא יתחבר ליהדות, אז הנושא הזה ידבר אליו מאוד. וגם כמובן בנות ישראל שככה באו לפה. אני חושב שזה אחד הנושאים שהם הכי מבוקשים בימים האלה. ככה זה, אני חושב שזה פעם ראשונה שאני דורש אותו מול המצלמות. זה נושא שהוא קרוב אליי גם באופן אישי. ואני רוצה באמת שכל אחד מאיתנו היום ייקח מהשיעור הזה את הדבר הכי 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 חשוב, אני חושב, בדור הזה, שזה בעצם מה זה להיות בעל תשובה, מה זה להיות בן תורה בדור הזה, מה זה להיות מחזיק בתורת ישראל, מה זה אחד שנקרא חוזר או חוזרת בתשובה, שזה דבר שהוא נצרך מאוד. ואני אגיד לכם את האמת, אני באתי היום לדבר על מה אנשים עוברים בדרך של התשובה, על מה המכשולים שיש להם, על מה הדברים שהם מתמודדים איתם. ואני חושב שהנושא הזה, תקנו אותי אם אני טועה, אני חושב ככה, שהנושא הזה מדבר לכולם, גם על אנשים שהם היו פעם קרובים והתרחקו, גם על אנשים שאני לא אומר את השם שלהם ככה, כן, אבל חוזרים בשאלה, שלעניות דעתי אין כזה דבר ביהדות לחזור בשאלה, יש כזה דבר לחזור בתאווה, כי הבן אדם שעזב את היהדות והוא כפר, אז הוא עבר לאיזושהי דרך שהיא לא התורה, ואם זה לא התורה זה תאווה, ואם זה לא התורה זה סימן שהוא בא והוא רצה איזה משהו שזה לא התורה. אבל עוד פעם אני אומר, הנושא הזה שהכנתי לכם אותו פה היום, זה נושא שמדבר אליי באופן אישי. אני רוצה להגיד לכם משהו בשם אחד הגדולים,
המחזיר בתשובה אולי שאני התחזקתי ממנו בצורה שאין לתאר. לצערי הוא כבר לא איתנו פה היום, כבר מעל 20 שנה. כשאני שמעתי את הדיסקים שלו ושמעתי את העוצמה שלו ואחר כך אני גיליתי שהוא נפטר, אז היה לי צער מאוד מאוד גדול. אבל עולם התשובה שהוא הקים זכה, ואני אומר זכה, שגם אחרי מותו, גם אחרי שהוא נפטר מן העולם, גם אחרי שהוא הפך להיות בין הצדיקים בגן עדן, הוא זכה לזה שממשיכים את דרכו פה הבן שלו. ואני רוצה להגיד לכם איזה משהו בשמו, אין מישהו שהוא חוזר בתשובה, בין בגילאים שלי, בין הגילאים היותר מבוגרים, שלא מכיר את הרב ניסים יגן זצ"ל. הרב ניסים יגן זצ"ל הוא אחד מהמחזירים בתשובה בין הגדולים שהיו פה בהיסטוריה של העם היהודי. איך אמר לי הרב שלי, הרב רונן שאולוב? אמר לי שהרב ניסים יגן היה צועק, כל הבנות מיד היו שמות כיסוי ראש. גם מי שלא נשואה. שהוא היה צועק בשיעורים, הוא היה מרעיד את הלב של הקהל, ישר, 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 כולם היו נעמדים דום. ישר. ואני רוצה להגיד לכם איזה משהו בשמו, שהוא הביא אותו בשם הרב יעקב קמינצקי, ראש ישיבת תורה ודעת בניו יורק. ואומר הרב ניסים יגן, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כותונת פסים. אומרת התורה שיעקב אבינו אהב את יוסף מאוד מאוד, ומרוב שהוא אהב אותו, וזה גילוי נאות של התורה, שהוא אהב אותו יותר מכל הבנים, מרוב שהוא אהב אותו הוא עשה לו כותונת פסים. אומר רש"י על הפסוק, ובן זקונים הוא, שנולד לו לעת זקנותו, והוא היה מאוד חכם, בר חכים מולה. אומרת התורה, אומר רש"י הגאון, שכל מה שלמד משם ועבר מסר לו. אומרת התורה, יעקב אבינו, כל מה שהוא למד בישיבת שם ועבר מסר ליוסף, לבן שלו. אומר הרב ניסים יגן זצ"ל בשם הרב יעקב קמינצקי, דע לך, היה צריך להיות כתוב בפסוק הזה, כל מה שלמד משם ועבר, לא כל מה שלמד משם ועבר, מה הוא למד משם ועבר. ומפה אני רוצה להגיד לכם שאני מתחיל את השיעור. מהממרה הזאת של רש"י הקדוש, אנחנו מתחילים בעצם את השיעור שלנו, שיעור לבעלי תשובה, שיעור לחוזרים בתשובה. אומר הרב ניסים יגן זצ"ל, דע לך, יעקב אבינו ראה ברוח הקודש שלו שיוסף היה עתיד להיות לבד. יוסף היה עתיד להיות לבד במצרים. רק מה? יעקב אבינו לא ידע את זה, אבל הוא מסר לו את כל מה שהוא למד משם ועבר. רש"י הקדוש כותב, כל מה שלמד משם ועבר, לא כל מה שלמד תורה מהם. אומר הרב ניסים יגן זצ"ל, דע לך, דע לך דבר גדול, תדע לך ששם היה באיזה דור? בדור המבול. שם היה בדור המבול, הוא היה לבד. עבר היה בדור הפלגה, הוא גם היה לבד. כולם היו תמיד רודפים אותם. גם אברהם אבינו, באותו הדור שלהם, אחריהם, גם הוא היה לבד. הם היו אנשים לבד בדור. ומה רש"י הקדוש כותב? שיעקב לימד את יוסף את כל מה שהוא למד ממי? משם ועבר. מה הוא למד מהם? הוא למד מהם להיות לבד. הוא לימד את מי? את הבן שלו, את יוסף, להיות לבד במצרים, בלי אבא, בלי אמא, בלי בית כנסת, בלי תפילין, בלי מניין, בלי אף
אף אחד. כולם שונאים מסביבך. כולם מתנגדים לך. אף אחד לא רוצה לשמוע אותך. בשבילם אתה גנב. זורקים אותך לבור. יעקב אבינו גדל לבד 22 שנה בבית של מי? של לבן. היה רואה את הצון בקור בלילה, אף אחד לא עניין אותו. שיעקב אבינו יושן בלי צמיחה. שיעקב אבינו כל הזמן מי החם שלו עובד עליו. אתם יודעים מה זה להיות בעל תשובה לבד? אומר יעקב אבינו, אני אלמד אתכם מה זה להיות בעל תשובה שאף אחד לא שומע אותך, שתמיד מבזים אותך, שהולכים לזרוק אותך לבור. יעקב מלמד את הבן שלו, את יוסף, אני אלמד אותך את כל מה שמסרו לי מי? שם ועבר. כל מה שמסרו לי שם ועבר, אני אלמד אותך. איך להיות לבד? נוח, אומרת התורה עליו שגם הוא היה לבד. בעל תשובה, שכל היום צועק, תשמעו לי רבותיי, הולך לבוא אסון, השם מביא מבול על העולם, תקשיבו לי. אף אחד לא שומע לו. למה? כי הוא לבד. אתם יודעים, יש הרבה אנשים שאמרו לי, אם אני הייתי גודל בבית דתי, כמו שגדלו אבותינו, גם אני הייתי רב היום, הרב. אם אני הייתי גודל בבתים כמו שאבותינו היו גדלו, גם אני הייתי רב. אבל לא גדלתי. לא גדלתי. גדלתי בבית של השם מרחם. אומרת התורה, אומר הזוהר הקדוש, שיש בית יותר גרוע משגדל בו אברהם אבינו, שאבא שלו עושה פסלים, שאבא שלו עובד עבודה זרה, יש בית יותר גרוע מזה? שואל הזוהר, אין. ומי יוצא ממנו? אברהם אבינו. יש בית יותר גרוע ממי? מהאימהות שלנו שגדלו, רחל ולאה, בבית שאין בו מסורת, בבית שהן רואות כל היום פסלים בבית היא רואה. כל הבית מלא בטרפים, מלא בהכל, אין כלום. הם גדלו בבית בלי תורה, בלי כלום. יש יותר גרוע מזה? משה רבנו, כליל השלמות, ראיה מאמנה. באיזה בית הוא גודל? בבית של פרעה. בבית של פרעה הוא רואה כשפים כל היום. רואה כל היום דברים של השם ירחם. מי יוצא מהבית הזה בסוף? מי? משה רבנו, המנהיג של עם ישראל. הקודש הכי קדוש, הקדוש ברוך הוא התגאה בו, שהוא האיש הענב יותר מכל האדם. איש האלוקים! אין תירוצים. אין גדלתי בבית דתי, לא דתי. אין! כל האבות שלנו, האימהות שלנו, כולם גדלו בבית לא דתי. כולם גדלו בבית של השם ירחם. אחד אחד. ומי שילמד את התורה הזאת, ככה אומר יעקב אבינו, מי שילמד את התורה הזאת ידע איך להסתדר, מה? לבד. כי בעל תשובה הוא לבד. בעל תשובה הוא שבור לב. יש לי איזה בחור אחד, שאנחנו בשיעורים הקבועים שלנו בעיר שממנה אני בא, התקשר אליי לפני איזה חודש, בוכה. אומר לי, הרב, אתה יודע מה אמא שלי אמרה לי? אמרתי לו, מה, למה אתה בוכה כפר עליך? הרב, אתה לא יודע מה היא אמרה לי, איזה בכי, מה החיים שלי, למה אתה בוכה, מה קרה? הרב, היא אמרה לי שהיא הייתה מעדיפה שאני אהיה מהאלה, הרב, מהאלה שאני לא רוצה להגיד את השם שלהם אפילו, אלה, מהאלה, הרב, ורק שאני לא אהיה חוזר בתשובה, ורק שאני לא הולך עם כיפה שחורה. איי, בני, למה לא כיפה כזאת, אתה יודע, קטנה כזאת, לא חייב להגזים, אנחנו לא ממש מחמירים. איך הוא בכה לי? ייבשה אותו, אמא שלו. מי שצמוד לתורה הזאת, ידע איך להיות לבד.
התורה הזאת נותנת כוח למי? לבעלי תשובה. כי כל התורה זה בעלי תשובה. דוד המלך היה בוכה לאבא שבשמיים. אבא, אחים שלי זרקו אותי. אבן מעשו הבונים, אבא, הם זרקו אותי, האחים שלי, אבא שלי, אמא שלי, קראו לי ממזר, זרקו אותי בצד. לא רוצו לראות אותי. מה לא אמרו על דוד המלך? גנב. מה לא אמרו עליו על דוד המלך? אמר לו, אבא, הפכת מספדי למחול. למחול לי. מה זה הפכת מספדי למחול לי? אומרים המפרשים, מתי אנחנו שרים, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. בזמן שדוד המלך היה בוכה לקדוש ברוך הוא, אבא, אחים שלי זרקו אותי, אבן מה עשו הבונים. מה זה הבונים? זה הבנים, זה האחים שלי, הם זרקו אותי. אנחנו היום שרים, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. מתי אנחנו שרים את זה? בהלל. הפכת את מספדי, את המספד שלי, למה? למחול. כולם שרים את זה היום. הם לוקחים את הדמעות שלי והפכו את זה למה? למחול. אבן מה עשו הבונים, היא הייתה מה? לראש פינה. צועק דוד המלך, אבא, אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אבא ואמא זרקו אותי, אוי אוי, כמה בעלי תשובה יש בדור, שההורים שלהם לא רוצים בתשובה שלהם. כמה בעלי תשובה בוכים, כמה יש בדור בעלות תשובה. בסוף השיעור אני אספר לכם היום סיפור שאתם עוד ישכחו אותו אף פעם, אני מבטיח לכם. כמה בעלי תשובה יש בדור הזה שבוכים, שההורים שלהם לא רוצים את התשובה שלהם, לא רוצים לשמוע על השבת שלהם, לא רוצים לראות את הילד עם תפילין, עם ציצית. באים אלינו לפעמים אחרי שיעורים, הרב תברך אותי, הרב אני רוצה ברכה, הרב אני לא ראוי לברך, חס שלום, אני לא ראוי, מה פתאום? תמיד אני אומר, בזכות זיכוי הרבים שאנחנו עושים, לא אנחנו חס שלום, תמיד בזכות זיכוי הרבים. אני אגיד לכם משהו, מה הזוהר הקדוש אומר, ותגידו לי אם זה לא ברכה לכל החיים. אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, אומר ספר אוצר אפרים, מביא בשם הזוהר הקדוש, שכאשר חוזרים בתשובה בנף של אדם, מי מתברך ראשון? אומר הזוהר הקדוש, מתברכים ההורים שלו ראשונים. אומר הזוהר הקדוש, שהבן שלך חוזר בתשובה, מי מתברך ראשון? אתה! שנאמר המלאך הגואל אותי, הוא יברך את הנערים. קודם כל, את מי הוא גואל? אותי. מי מתברך ראשון שהבן שם כיפה, ציצית, שומר שבת? מי מתברך? אומר הזוהר הקדוש, קודם כל ההורים. למה? הם הביאו אותו לעולם. והם מתנגדים לו. אתה מתנגד לברכה? מכילה? אתה שפוי? אין ברכה יותר גדולה מזאת. שהבת שלך שמה חצאית ארוכה פליסה. שהבת שלך נשואה שמה כיסוי ראש. שהבת שלך שומרת שבת, שהיא מתחילה לברך. אין ברכה יותר גדולה מזו. ואתה מה? מתנגד לה? יורד עליה? את יורדת על הבת שלך? את יורדת על הבן שלך שהוא מתחיל לדבר לכוסות? שהוא מתחיל לברך שהכל נהיה בדברו? אומר הזוהר הקדוש, דע לך שילד חוזר בתשובה, מי מתברך קודם? ההורים מתברכים קודם. עכשיו תגידו לי, אם יש פה איזה מישהו בקהל, שם הזוהר רשב"י הקדוש, לא ירצה שהבן שלו כל יום יישב פה. כל יום יישב פה!
ילמד תורה, ילמד משניות, גמרא, בוא אני רוצה לראות מישהו כזה. רצית ברכה בחיים? חיפשת אי פעם ברכה בחיים? הנה הברכה הכי גדולה. שיבתי בבית השם כל ימי חיי. שהבן שלך כל היום יישב. שהבת שלך כל יום תלך בצניעות, תצטנע, כל יום תתקדש. אין ברכה יותר גדולה מזו. זה לא אני רבותיי, זה הזוהר הקדוש אומר את זה. ואומר ספר עקביתא דמשיחא. בואו תקשיבו מה ספר עקביתא דמשיחא אומר. רבותיי, רק בשביל זה היה צריך לבוא היום. תקשיבו מה אומר. על הגמרא, מסכת ברכות. אמר רבי אבאו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינה יכולים לעמוד שם. זה ממרה ידועה, כל שיעור של מחזיר בתשובה אומר את זה. ואומר ספר עקביתא דמשיחא, ובדור האחרון, בעלי תשובה יהיו גמורים, כי הם רצו להיות צדיקים גמורים, אבל יגמרו אותם. בעלי תשובה ירצו להיות צדיקים, אבל הם יהיו גמורים. למה? כי גמרו אותם. כי הוציאו להם את כל המיץ. אתם יודעים כמה פעמים, השתבח שמולד, אני שמח בזה מאוד, תדעו לכם, שאני תמיד מזכיר את הגמרא הזאת. אמר רבי עקיבא, בזכות נשים צדקניות ניגלנו, בזכותם אנחנו עתידים גם להיגאל. בא לאיזה מישהי פעם אחת בסוף שיעור, אני רק אחרי שהיא הסכימה אני מספר את זה. בא אליי פעם אחת איזה מישהי בסוף שיעור, אומרת לי, הרב, תקשיב, הבן אדם הכי קרוב אליי בעולם, מישהי שחשבתי שהיא תמיד תהיה איתי לכל אורך הדרך, מישהי חשבתי שבחיים היא לא תאכזב אותי, שבחיים היא לא תגיד לי איזה מילה רעה, מישהי שכל החיים הייתה איתי, תמכה בי, ליפתה אותי כל החיים, אמא שלי. הרב, שאני התלבשתי בצניעות, אתה יודע מה היא אמרה לי? תגידי לי, מה יעזור לך הצניעות הזאת עכשיו? הרי שנינו יודעות שאת כבר, כן, אני לא רוצה להשתמש במילה לא יפה, ששום דבר לא יעזור לך. את עברת כל גבול אפשרי. אני צריכה לשמוע דבר כזה עם אמא שלי. אמרתי לה, תקשיבי, בוא אני אחזק אותך בעזרת השם באיזה משהו, תקשיבי. אומרת התורה, אומרת הגמרא מסכת מגילה, אומרת ששמונה נביאים כהנים יצאו ממי מרחב הזונה, ואלו הם נריה ברוך, צריה, מחסיה, ירמיה, חלקיה, חנמל ושלום. ורבי יהודה אומר, אף חולדה הנביאה הם בבני בניה של רחב. רחב, אתם יודעים איזה רחב? רחב שלא יודעים, יש מחלוקת אם היא הייתה מזנה באוכל או מזנה כמו שהתורה קוראת לה. ואומרת התורה שארבעה אנשים יפהפיות היו בעולם, שרה, אביגיל, רחב ואסתר המלכה, הייתה הכי יפה בעולם. הכי יפה בעולם. ואומר המדרש, תנא דבליהו זוטא, שאמרי לה הייתה עם 500 גברים, ואמרי לה 5,000 גברים. 5,000 איש. ושנכנסו עם ישראל ליריחו, המרגלים נכנסו, אמרה להם, אני רוצה להיות כמוכם, אני רוצה להתגייר. אמרו לה, את רוצה להתגייר? כן, אני רוצה להתגייר. טוב, בואי קודם כל נפלוש ליריחו, אחרי זה נראה מה, נפיל את החומות קודם, אחרי זה נדבר. הם הפילו את החומות עם ישראל עם יהושע בן נון. נכנסו אחרי זה עם ישראל שמה ופרקו וקדשו את כל העוברים, חוץ מהמשפחה של רחב ורחב. אחרי זה יצא להם החוצה, אומרת התורה, ושלושה ימים הייתה בוכה על הסלע, בבקשה, תגיירו אותי בבקשה. אנחנו לא יכולים לגייר אותך, גברת. את לא יכולה להתגייר.
בבקשה, שלושה ימים לא אכלה ולא שתתה כלום, רק בכתה. בבקשה, תגיירו אותי. גיירו אותה בסוף? גיירו אותה. אתם יודעים מי התחתן איתה? מי זה היה הממשיך של משה רבנו? מי זה היה? יהושע בן נון. יהושע בן נון! העוזר האישי של משה רבנו! מתחתן עם מי? עם רחב! אמר, זאתי? זאתי עושה תשובה מעל יתה? זאת האישה שאני רוצה. ואומרת התורה, יצאו אחריה שמונה נביאים, כהנים ומלאכים. ממי? ממי שהייתה עם 5,000 גברים? אומר הזוהר הקדוש, אומר הרמ"ק הקדוש, זה מובא גם בהקדמה של שער רוח הקודש, שבן אדם מחליט לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יורד למעמקי הקליפות ומושך אותו החוצה. ונותן לו יד ומושך אותו. רק מה צריך לבוא? צריכה לבוא החלטה שבן אדם מחליט לחזור בתשובה, אין דבר שיכול לעצור בעדו. כי הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו עוזר לו. אבל הרב, כתוב ושב ורפא לו. קשה לי, אני מרגיש קושי בחזרה בתשובה. אבל כתוב שזה רפואה, ואני רק מרגיש איסורים. אומרת התורה שהאיסורים זה הרפואה של האדם. האיסורים הם מרקים את האבונות של האדם, וזה הרפואה שלו. אומר הזוהר הקדוש, אם היית יודע איזה עונש אתה צריך לקבל ולא קיבלת, בזכות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אם היית יודע את זה, לא היית מצליח לחיות. אפילו רגע אחד. ככה אומר הזוהר הקדוש. אבל הקדוש ברוך הוא, בוכים לו, אנחנו מתייסרים. זה שב ורפא לו, זאת הרפואה. האיסורים של האדם שעובר עליו בדרך לתשובה, זאת הרפואה שלו. להיות לבד, לפעמים לעשות קידוש לבד, וכולם רואים טלוויזיה. לפעמים כולם יוצאים למועדון ואתה נשאר בבית בצער, כי אני בחרתי להיות של השם. אומר הקדוש ברוך הוא, יש רגעים, אומר הזוהר הקדוש, שאני מצלם אותם, זה שאתה עושה דברים מצער ואתה עדיין שלי. דברים שלא חלמת עליהם, שהקדוש ברוך הוא מכין לבעלי תשובה, למי שטעם מהטעם הזה של החטא, ונשאר של הקדוש ברוך הוא, ולא עוזב אותו. אומר הרמב״ם, מה היא בעל תשובה? מה זה בעל תשובה? שגר בקרח, אין לכם פה ים, אין, נכון? שגר בקרח, שגר בקרח, מה זה בקרח? בשנקין, ולא חוטא, גר במקום הכי שנאו לשם, גר במקום שיש בו הכי הרבה תועבות, גר במקום הכי, הכי, הכי השם ירחם ולא חוטא. אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא מתגאה בו שזה בעל תשובה, שזה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מבעל תשובה. דעו לכם, אני ראיתי חידוש גדול בספר מרכבות ארגמן של הרב מאיר אליהו. מביא אותו קהילת יעקב, ספר קהילות יעקב, לא מזמן הבן שלו נפטר, הרב קניבסקי זצ"ל, אבא שלו, הסטייפלר הקדוש, תראו מה הוא כותב על הבעלי תשובה, והם ליטאים חזקים מאוד, תראו מה הוא כותב על הבעלי תשובה. המציאות היא, והראיה היא שאנחנו רואים כמה וכמה שבאו מבתים חופשיים, היינו בתים חילונים, ודווקא הם מצוינים במידות טובות, ויש בהם יראת שמיים. אתם יודעים מה זה? בעל תשובה שמתחזק. הוא רוצה להיות לפעמים הבן איש חי. הוא רוצה להתחזק, הוא רוצה אורות, הוא שם עליו 4 תליטות. מי אמר שזה נכון גם? אבל הוא רוצה להתחזק, הוא רוצה עוד ועוד ועוד.
חשוב לדעת שלפעמים גם האש הזאת יכולה לשרוף. האש הזאת גם יכולה, חד ושלום, גם לעשות דברים לא טובים. האש הזאת, אתם יודעים מה הדבר הכי חשוב שיהיה לבעל תשובה? או לכל אחד שהוא חוזר בתשובה. או לכל מישהו בן תורה. שיהיה לו רב. שיהיה לו רב שידריך אותו. אומר האשכול יוסף, דבר מביל ביותר. אומר, דע לך, שרחל גנבה את הטרפים מלבן הארמי, את העבודה זרה שלו, גנבה לאבא שלה את הטלוויזיה, ומה? ואחרי זה לבן רדף אחרי יעקב אבינו, ואמר לו, למה גנבת את אלוהי? אתה לא מתבייש? היית אצלי 22 שנה בבית, אתה גונב לי את העבודה זרה שלי? אני? אומר לו, אני גנבתי לך את העבודה זרה? מי שגנב אותה שימות. ולא ידע יעקב אבינו שרחל, אשתו, אהובת ליבו, גנבה את הטרפים. כותב האשכול יוסף דבר מבהיל. שרחל גנבה את הטרפים מלבן הארמי, היא הייתה צריכה לשאול את הרב שלה. היא הייתה צריכה לשאול את יעקב. מה אתה אומר? לשבור לאבא שלי את הטלוויזיה בבית? מה אתה אומר? לגנוב לו את הטלוויזיה? מה אתה אומר לעשות? כי בעלי תשובה הם אש! והאש הזאת יכולה לפעמים גם לשרוף. ואומר האשכול יוסף, הייתה צריכה לשאול את הרב שלה ולא שאלה אותו, ובגלל זה היא נפטרה מן העולם. כי שכחם מקלל אפילו בחינם הכלל הבא, שיעקב אבינו קילל ואמר שהיא, מי שגנב את זה שימות אפילו בחינם, זה היה צריך לבוא. כמה חשוב שבן אדם שחוזר בתשובה, שיהיה לו רב צמוד אליו, שישאל אותו שאלות. לפעמים אני שואל אותו, תגיד לי, מי הרב שלך? הרב שלי זה פלוני. זה הרב הזה מהיוטיוב. כן. מתי שאל אותו שאלה פעם אחרונה? לא, אני מתחזק מהשיעורים שלו. כמה זמן כבר אתה שומע את השיעורים שלו? וואלה, כבר איזה 5 שנים. 5 שנים? אין לך רב 5 שנים, אתה יודע את זה? למה ככה רבנו? אין לך רב! רב צריך להיות זמין אליך, לשאול אותו שאלות. מתי היית בשיעור שלו פעם אחרונה? וואלה, הייתי איזה פעמיים. מה הפעמיים? אתה צריך רב לשאול אותו שאלות. את צריכה אשת רב כדי להתייעץ איתה. מה לעשות, מה לא לעשות. כל אחד צריך רב. לעבוד על מידת הענווה. למה? שבן אדם חוזר בתשובה, הוא חושב שהוא יודע הכל, ואף אחד לא יכול להגיד לו כלום. מי שאחראי להוריד לך את הלהבות זה הרב שלך. לא תירגע. אם לא, אתה יכול להרוס לעצמך את החיים. את כל מה שבנית, כל החיים. אתה יכול להרוס לעצמך אם אין לך רב, אם אין לך עם מי להתייעץ, אם אין לך משהו. לא רב ביוטיוב, רב ביוטיוב זה להתחזקויות, אבל שאלה, הרב, מה אני עושה ככה? יש לי סיטואציה ככה עכשיו, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול... הכל, לשאול את הרב שלך. ורצוי מאוד שזה יהיה רב שהוא גם חוזר בתשובה, שהוא יודע מה אתה מרגיש. שהוא יודע מה זה שההורים שלך מבזים אותך. שהוא יודע מה זה שאתה כבר בלי חברים יותר. כי החברים שלך היו הולכים לפורום. ואתה כבר לא הולך יותר לפורום. שהחברים שלך כבר זהו, היית יושב איתם בישיבות של נרגילות ועישונים וזה, ואתה כבר לא יושב איתם. הרב, מה אני עושה עכשיו? אני לבד. טוב מאוד. טוב מאוד שעכשיו אתה לבד. ככה אומר הגר"א הקדוש. שאתה לבד אין עבירות, שאתה לבד אין לשון הרע, שאתה לבד אתה יכול לדבר רק עם הקדוש ברוך הוא שיושיע אותך. כל האבות שלנו היו רועי צאן, הם היו לבד, הם היו מדברים עם השם יתברך כל היום בשדה, כולם. זהו והשם אשריך. זהו והקדוש ברוך הוא, לבד.
ואת מי זוכרים עד היום? אותם. ואת כל אלה שביזו אותם, השפילו אותם. אבא, ארוממך השם כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. אבא, תודה רבה לך שפתחת את דלתות בית המקדש, שאני רציתי, אני נתתי לבן שלי הוראות איך לבנות אותו. ומה? ולא שימחת את האויבים שלי, שרצו תמיד ברעתי. מי אלה האויבים שלו? לא מזכירים אפילו את השמות שלהם. אבל דוד המלך חי וקיים לעולם. למה? הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא, גם שהיה לו את הצער הכי, הכי גדול בעולם. תמיד תזכרו את זה רבותיי, תמיד. להיות של הקדוש ברוך הוא, גם בצער הכי גדול. קדוש ברוך הוא יוצר אור, אבל הוא גם בורא חושך. מי שלא היה אף פעם בחושך, לעולם לא ידע מה זה אור. מי שלא היה עמוק עמוק בקרקעית למטה, בחיים לא ירגיש אור אמיתי. איך אתה יודע מתי אתה באמת עושה את רצון השם האמיתי? אני אתן לכם עכשיו מתכון לחיים. תדעו לכם אם אתם עושים את רצון השם. אומר הרב יורם אברג'יל בבצור ירום, דע לך, מי שנחרב בית המקדש, ניתנה רשות לסיטרא אחרא לרדוף את הצדיקים. אם אתה נרדף, אם רודפים אחריך, ואתה עושה את עבודת השם, אומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי, אבל אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. איך תדע אם אתה עושה את רצון השם באמת? אם רודפים אחריך, אם נותנים לך סכינים ברגליים. היפר לי אחד התלמידים לפה עכשיו, הדרך, דיברתי קצת, הטלפון וזה, אמר לי, תקשיב, יש לי משהו בשביל השיעור שלך בול. שלא תחשבו, אני לא מדבר פוליטיקה, אני לא אומר לאף אחד במי לבחור, אנחנו בוחרים רק בתורה הקדושה, גם בבחירות הבאות, כולם יודעים את זה, אין מה לדבר. אבל זו הדוגמה הכי טובה שאפשר לתת לכם היום. שמעתי ככה שיש איזה אחת שמסתובבת ברשתות החברתיות כבר במשך איזה שנה. שנה היא אומרת, בבקשה, בבקשה, אין לנו דירות, נכון? אין לנו דירות, אין לנו זה, אין כסף לצעירים, אין זה, אתם לא מתביישים, אתם לא פה, אתם לא... הולכת לכנסת, דופקת להם, הופכת להם שולחנות, עושה בלגן. אף אחד לא התייחס אליה, נכון? במשך שנה, אף אחד לא ספר, לא הסתכלו, רק ראו אותה בכל מיני רשתות. מתי תקפו אותה? מתי תקפו אותה? מתי שהיא התחילה להשפיע? מתי שהיא נקסה להם בקולות? בואי, בואי, בואי לן 12, בואי נטפל בך, בואי. בואי, בואי נשמה, בואי איך קוראים להם? לברקו ולשמר, בואי, בואי נשמה, בואי נטפל בך. מתי בן אדם הופך להיות עובד השם אמיתי? מתי שהוא מתחיל להשפיע. היא התחילה להשפיע, להבדיל, אלף אפי הבדלות. היא התחילה להשפיע, פתחה מפלגה, נקסה להם בקולות, התחילה להעיר את המתים, עשו מדגמים, ראו שהיא לא פריירית. היא עוברת את אחוז החסימה, כך הוא סיפר לי. ראו שהיא עוברת, ישר מה עשו לה? טלק! קפצו עליה. כי ברגע שאתה משפיע, יקפצו עליך ישר. ואומר הרב יורם אברג'יל זצ"ל, תדע לך, אם לא מפרים לך בעבודת השם, לא רק שאתה לא צדיק, אתה אפילו רשע. אם אתה עובד את עבודת השם ולא מפריעים לך, אומר הרב יורם, תעשה בדק בית עם עצמך. כי מי שעובד עבודת השם אמיתי מפריעים לו כל פעם ממקום אחר. סיפר לי איזה, שלום כבוד הרב,
סיפר לי איזה בחור אחד ככה שככה בא לשיעורים, התחזק, השתבח שמולד. אמר לי, תראה רבנו, אני כבר הרבה זמן בא לשיעורים. יום אחד, היה יום ראשון בבוקר, נכנסתי לישיבה פעם ראשונה. 150 איש יושבים בישיבה, אני צריך להעביר עכשיו איזה משהו על המסך. נכנסתי לישיבה, פתאום ראה אותי המנהל שלי עם כיפה. איך שנכנסתי, מה הוא אמר לי? או, בוקר טוב לרב שלנו, איזה יופי, וכולם התחילו לצחוק, הרב. אתה יודע איך התביישתי? אמרתי לו, אני מקווה שהתחלת לרקוד. אמר לי, מה? מה הקשר לרקוד? אומר החפץ חיים, תדע לך, אם היינו יודעים מתי הולך לבוא ביזיון, היינו צריכים ללכת למקווה ולטבול ולשים בגדי שבת ולבקש מהשם יתברך כל משאלות ליבנו. תדע לך, אני מקווה שרקדת, כי שמה מתחיל הדרך של בעלי תשובה בביזיונות שמבזים אותך, שאתה שם תלית קטן מתחת לבגדים ואף אחד לא רואה. ופתאום ביום בהיר קופץ לך פתיל אחד החוצה, ופתאום אמא שלך שואל אותך, מה זה? מה זה? מה זה? לא ראיתי את זה בכביסה. אמא, זה ציצית. זה ציצית? מה, אנחנו הפכנו להיות עכשיו דויסים? לא אמא, לא דויסים, את יודעת, קצת יהדות. יהדות? אנחנו עושים קידוש. מה, לא בסדר? קידוש? כן, אמא, קידוש, אבל אחרי זה גם אנחנו רואים טלוויזיה, את יודעת, לא. נו, מה רע בזה? לא הבנתי, מה לא בסדר? מה, עכשיו אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה? לא, אמא, לא, מה פתאום? דו לכם, אני אסביר לכם עכשיו עוד משהו קטן. אני רואה שכבר כבוד הרב הגיע. מי שהוא חוזר בתשובה, הוא גם הפך להיות שר ההסברה. הוא צריך להסביר כל צעד ושעל שהוא עושה. הוא צריך לתת הרבה כבוד למי שהביא אותו לעולם. הוא צריך לתת הרבה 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 כבוד להורים שלו. המון. עוד יותר מאשר שהוא לא היה בעל תשובה. כמה שהוא חושב שהוא כיבד אותם, עכשיו הוא צריך להראות להם שהתשובה עשתה לו הרבה יותר טוב. גם אם הם לא עושים את מה שהוא חושב. גם אם משתחווים לפסלים. כמו שהבאנו את הדוגמה עם מי, רחל אמנו הקדושה, שאומר האשכול יוסף, שמזה היא נפטרה, שהיא לא התייעצה עם הרב שלה אם לקחת את הפסל מהבית. שר ההסברה, תגיד לי, למה אתם עושים את זה? מה עכשיו? אתה מסביר לאבא, אבא, כי צריך לעשות כך וכך, הוא לא חייב לקבל. אבל אם תהיה יציב, נכון, קיים, ישר, נאמן, אהוב, חביב, נחמד, ולא תהיה חפף, ולא תהיה דרדלה. תראה להם שאתה רציני, בסוף הם יכבדו אותך. תראה להם שאתה לא זז ימינה ושמאלה. אם לא הולכים לים, אז לא הולכים לים. אתה אומר שאתה לא עכשיו פתאום באיזה זווית אתה כן תברח להם, לא. אם אני אמרתי שאני לא עושה זה כי התורה אסרה את זה, אבא, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן. צריך הרבה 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 תעצומות נפש בדור הזה, דו לכם. הרבה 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 מאוד לקחת הרבה דברים בחשבון. שאומר הארי הקדוש למערכו, אומר לו, דע לך בשאר הגלגולים, יבוא דור שכל מצווה בדור הזה, זה הדור האחרון, יש כולה כנגד 1,000 מצוות בדור התנאים. רבותיי, מי ששומר עכשיו שבת, זה כמו 1,000 שבתות לפני 1,000 שנה. מי שעכשיו מניח תפילין, זה כאילו 1,000 פעם מניח תפילין לפני 1,000 שנה, בדור התנאים. זה ככה, זה לא אני אומר, זה הרי הקדוש אומר, שכל מצווה שבן אדם עושה בדור האחרון, ייחשב לו פי 1,000 מהדורות האחרונים. תפתחו הקדמה למתחת שער הגלגולים. דו לכם רבותיי, להיות בעל תשובה בדור הזה זה לא פשוט. אבל זה משתלם.
אולי לא לך, אבל לילדים שלך, שאתה מתווה להם דרך של תורה. אולי לא לך, אבל הנכדים שלך, בסוף מישהו יזכה במצוות האלה שאתה עושה, שנלחמת עליהם, שנלחמת ללכת עם כיסוי, שנלחמת ללכת צנועה. כי עוז והדר לבושה. כי מה? כי היא תשחק ליום האחרון. לא בושה להיות לבושה, רבותיי. לא בושה. למה היא תשחק ליום האחרון שכולם בסוף יעזבו את העולם והיא תהיה בדרך לגן עדן? היא תשחק כי היא הייתה לבושה. ואין לנו בעלת תשובה כמו רחב. שיצאו ממנה מלאכים ונביאים והיא עשתה תשובה באחרונה. אין יותר גדולה ממנה. אין. אומרת הגמרא, מי שרוצה ללמוד איך עושים תשובה, ילך לדוד המלך, שהוא הקים עולה של תשובה, ש-28 שנה הוא סבל איסורי מוות, אבל הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא. כל פעם שהיה לו רע, הוא היה הולך ובוכה וכותב עוד מזמור, והבן שלו רודף אחריו ועוד מזמור, והבן שלו, עוד מזמור. אבא קשה לי, אני בוכה, אבל עוד אחד. ובסוף דוד המלך, מה הוא חי וקיים לעולם? לא עזב אותו הקדוש ברוך הוא, והוא לא עזב את השם יתברך. דימונה, קהל קדוש, אני רואה שכבר כבוד הרב הגיע. רוצה להגיד לכם תודה רבה שהקשבתם לי. שהשם יתברך יזכה אותנו לחזור בתשובה שלמה. אני אומר לכם ככה שעשיתי את השיעור הזה בשביל עצמי, קודם כל, לחזק את עצמי. ככה אמר רבי ישראל מסלנטר, שאני עכשיו מדבר דברי תורה, אני רוצה לחזק את מי? קודם כל את עצמי. אם הצלחתי לחזק את עצמי, דיינו שהגענו עד לפה, נסיעה כל כך ארוכה. אם הצלחתי לחזק פה עוד מישהו אחד, אני שמח בזה מאוד, כי זה המטרה שהגענו לפה. רוצה להגיד תודה רבה למשפחת עטר היקרה, ולמארגני השיעור, וכל השמות שכתובים פה, שהשיעור הזה יהיה לרפואתם, ולחיזוקם של כל עם ישראל הקדוש, ושנזכה תמיד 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 להגיע לפה בשמחות טובות כמו היום, ושנזכה לחזור בתשובה שלמה בימי הסליחות האלה. ואני מאחל פה לכולם בעזרת השם שנה טובה וחתימה טובה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא תמיד ישלח לנו ברכה והצלחה כל הימים, אמן כן יהי רצון. תודה רבה רבה לכם.